תפילין של יד ותפילין של ראש, שתי מצוות נפרדות הן, וכל אחת מצווה בפני עצמה היא. מי שאין לו אלא תפילה אחת, מניח אותה שיש לו, ומברך עליה. והוא הדין אם יש לו שתיהם, ויש לו שום אונס שאינו יכול להניח אלא אחת, מניח אותה שיכול. אם מניח תפילה של יד, מברך להניח תפילין. ואם מניח תפילה של ראש בלבד, מברך על מצוות תפילין. אם יש לו תפילה אחת, יניח התפילה שיש לו ויתפלל תפילה בציבור עם תפילין. וכל שכן שאם חושש שיעבור זמן קריאת שמע, שאין לו להמתין שיביאו לו שתהיה תפילין, אלא יניח התפילה שיש לו ויקרא בה קריאת שמע. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.